הנר החסר, כתבה ריקי זקן. בחג החנוכה, כבכל שנה, התכנסו נרות שמונה. קפצו וישבו במקומם בחנוכיה. אחויה, הם רק שבעיה. הנה אחד ושניים, שלושה וארבעה, חמישה, שישה, שבעה. נר אחד חסר. אי אפשר בלעדיו, יצאו שבעת הנרות לחפש אחריו. חיפשו שם, חיפשו כאן, מתחת לשולחן, מאחורי העץ, בגן. אולי הוא אף עם הנוצה, בשום מקום הוא לא נמצא. שבו הנרות שבעיה אל החנוכיה, עצובים, ולהפתעתם את מי הם מגלים? יושב ומחכה הנר החסר, והוא מספר. ישנו שינה עמוקה, שכח להתעורר לחנוכה. טיפה של גשם על קצה אפו העירה אותו משנתו. קפצו הנרות שבעיה לחנוכיה. קפצו, ישבו במקומם ליד הנר השמיני, חברם. כעת החג מושלם.